בוקר טוב, אנחנו יום שבת, נתניה, במקום שחברתי מתגוררת, בצמוד לבית כנסת, ואנחנו התעוררנו לא מזמן, אחרי שאתמול בלילה פשוט נפלתי שדוד ולא יכולתי לחזור בנסיעה הביתה. אז נשארתי לישון בחדר נפרד, ואנחנו מתכננים עוד מעט ללכת הביתה אליי ולהעלות שידור מיוחד ברדיו אינטרנט של תנועת כמוך על חג השבועות. אז שבת שלום וחג שמח מדודו אברהמוב.